מלית לקובי האפויה, קצצתי כשתי בצלים, פיגלתי עם שתי כפות שמן, שמן רגיל. עכשיו אני מוסיפה כחצי קילו עודו או עוף או בקר, מה שיש לכם. אני מערבבת משהו כמו דקה. אני בינתיים מוסיפה כרבע כפית בערת, שהוא נותן את הטעם הטוב, וכרבע כפית קינמון. כמובן שמלח ופלפל. קצת מלח. להיזהר עם המלח כי העוף הוא מוכשר בדרך כלל, אז שלא יצא מלוח. פלפל שחור גרוס. קצת. עד שהבשר קצת מלבין, אבל לא לייבש אותו כי הוא הולך עדיין, הוא ממשיך להפריע עם הקובה, עם הבורגול. זהו, אני מורידה מהאש ואחר כך אני ממשיכה למלא את הבורגול. קובה בורגול אפויה מאוד טעימה, בלי טיגונים ובלי כל מיני בלגנים. אני השריתי כאן כ-5 דקות בורגול דק במים, כיסיתי את זה והשריתי. אם זה בורגול יותר עבה, אז תשרו משהו כמו רבע שעה. אני מעבירה לקערה יותר גדולה. אני מוסיפה, אני מדברת על כוסות כאלה, בורגול בכוסות כאלה, חד פעמיות לשתייה קרה. אני מוסיפה 3/4 כוס קמח, מוסיפה מלח ופלפל, מלח גם, שלא יחסר, משהו כמו כפית שטוחה, קצת יותר. אני שמה כ-4 כפות שמן זית, שתיים, שלוש, ארבע. אני מערבבת, אני רוצה שתהיה לי עיסה ככה כמו של עוגה פחושה, זה לא צריך להיות קשה. אני אוסיף מים ואני אראה כמה אני צריכה, משהו אולי כמו 2-2.5 כוסות של מים, כוסות חד פעמיות. מוסיפה מים, כוס אחת ועוד כוס, ותכף נראה אם צריך. זהו, מבחינתי זה בסדר, זה כמו עוגה פחושה וזה מספיק. עכשיו אני אשים את זה בתבנית. הכנתי תבנית מלבנית חד פעמית. אני בתחתית מזלפת שמן זית בנדיבות. ככה. עכשיו אני שמה חצי מכמות הבורגול בתחתית. אני מיישרת. קודם הכנתי
שתי בצלים חתוכים גס מטוגנים עם שתי כפות שמן זית, סליחה, שמן רגיל. הוספתי כחצי קילו עודו טחון, רבע כפית בערת, רבע כפית קינמון, מלח ופלפל. וטיגנתי כדקה, כשהוספתי את הבשר, עד שהבשר מלבין מעט, זה הזמן שצריך. כי אנחנו ממשיכים את האפייה בתנור, אז זה מספיק. זהו, אני משטחת את הבשר, את המלית שלה. אפשר עם בקר, אפשר עם עוף, אבל עוף יצא קצת יותר יבש. עודו אדום זה גם יותר בריא, והוא בטעמו כמו מזכיר בקר. עכשיו למכסה, אני פשוט מכסה עם תערובת הבורגול. אני תכף אישר את זה גם. אני מיישרת את זה ידנית. אפשר, מי שקצת זה דביק לו, להיעזר עם יד רטובה. אם אתם השרתם את הבורגול ויש לכם עוד הרבה מים בקערה, אז אתם פשוט מסננים אותו לפני שאתם שמים את העיסה. עכשיו מה שנותר לי לעשות זה לפזר מלמעלה, לזלף קצת שמן זית. אז אני לוקחת שמן זית קטית מעולה ו קצת מלמעלה. זה צריך בנדיבות כי זה במקום טיגון, אז זה משהו כמו קו 2. ואני מורחת קצת עם היד שכל המאפה יקבל מין קרסט כזה כמו בטיגון. זהו, אני מכניסה את זה ל-160 מעלות, משהו כמו 40 דקות, עד שזה זהוב יפה גם מלמטה וגם מלמעלה. זהו, בתיאבון, המנה מאוד מאוד טעימה וקלה להכנה, בלי טיגונים ובלי כל מיני בלגנים, בתיאבון. זה אתה יצא מהתנור מאפה קובה ללא טיגונים, טעימה טעימה בקלי קלות, ויש לכם ארוחה נהדרת ללא עבודה מאומצת.